יופי, אני מזכירה לכם שהמסיבת סיום תהיה כאן בכיתה ביום שלישי. לא לשכוח להביא 10 שקלים ליד שאוסף את הכסף, בסדר? שלום איתי. תכירו בבקשה, זה איתי שמצטרף אלינו לכיתה. ברוך הבא לכיתה ח'2. בוא, אתה יכול לשבת. אני מחלקת לכם עכשיו את הטפסים, בסדר? אני מקווה שלמדתם למבחן. זה לא אמור להיות קשה מדי בשביל שלמד. יופי, תעבירו את זה ביניכם. איתי, אתה יכול לעשות את המבחן בכל זאת? בסדר? איתי? יופי, בהצלחה לכולם. למה שלא תבוא? מה אתה? זה אני לא בדבר שם, מה בשבע אמור? הופה, תראו מפה, החדש. חדש, תקדם. הלאה, מי הוא בכלל? בוא נתחטף מפה. אסף, בוא תשב קצת עם האבא הזקן שלך, תערך לו חברה. לא, באתי למצוא משהו יותר משעמם לראות. תחשוב אם היינו מוצאים ככה את אמא. אולי באמת היינו מוצאים אותה ככה. מי יודע? אולי עוד לא מוכן לנסות. אחי, מצאתי את זה ליד השולחן שלך. זה שלך? מה? איפה מצאת את זה? איך זה לא זה שלי בכלל? רשום על זה את השם שלך. אם אתה לא רוצה לדבר על זה, אתה לא חייב. אז לא, בוא אני אסביר לך את מה שאני יודע. בכל זאת, קרה מזמן. בהתחלה, היינו משפחה רגילה בסך הכל. אמא, אבא ואני. לפני 7 שנים בערך, התחילו מריבות בין אמא לאבא. בקיצור, לפני 5 שנים, אמא ברחה פתאום מהבית, ומאז לא שמענו עליה. אז אני ואבא החלטנו לפנות לעבודים ולחפש אותה. תבטיח לי אבל שזה נשאר בינינו. וואו. לא תיארתי לעצמי שזה הסיפור שלך. את האמת, גם לי סיפור די דומה. כשהייתי בן 7, אמא שלי נפטרה מסרטן. זאת הייתה תקופה די קשה. אבל ברוך השם, אבא מצליח להשתקם. עכשיו הוא מצא מישהי והם מדברים על חתונה בקרוב. אתה יודע? אחלה גזר. טוב, חכו לי דקה, אני הולך לשתות. עוף מפה. די! אוי, מישהו פה שם את התיק שלו במקום שלא צריך להיות. בואו, גדול אחי. בואו, לא בסדר שהתייחסתי אליו. חייבת שאני רק עוזרת. מי זה? חבר שלי איתי. שלום. אמרת אין לי בעיה עם מלחמות, אך כמו כולם כך גם אני צריך לנוע. וכשיבוא נפציר בו, כבר חיינו פה שנים, מחכים לרחמים כשיבוא